כמובן כרגע על השיא של רכס הקורקר שבאופן, שצירו באופן כללי הולך מצפון לדרום, פחות או יותר, ואנחנו בשיא שלו, בחלק הדרומי שלו, שמפה הוא מתחיל להשתפל, אם כי יש לו המשכים מרוסקים עם ודיות קטנים באזור דרומה לכיוון יער ברם, שאתם כבר, יער גברעם, שאתם כבר רואים אותו כאן מדרום לנו. מתחיל לאתר את הגבעות, אנחנו תכף נצלול לתוכו, לקראת חטיבת הנוף האחרונה של הסיור. אז אנחנו נמצאים בפסגה של הרכס, היא קרויה 138.5 כגובה מעל פני הים, אך במפות הטופוגרפיות המודרניות תמצאו אותה בגובה 141. אבל היא נכנסה בז'רגון הפלמחאי ושל ההיסטוריוגרפיה של מלחמת השחרור כ-138.5, ועדיף כבר לא לעקור את זה. אז אפילו אם זה לא בדיוק גובה, זה כינויה, זה שמה. אנחנו רואים כאן מספר כתובות, חלק זה, כאן זו אנדרטה ממשית, מקום אחר לוח ציון. אנחנו נמצאים במרחב שיש לו חשיבות גדולה במלחמת השחרור, שעכשיו היחד אליו ולעניין הזה כמה דקות של דיבור. האנדרטאות האלה מלמדות שהסיפור כאן לא היה פשוט, הכתובות בעיקר, ויש לנו פה גם קו חיבור או שבר, אם תרצו, גם בין כמה כוחות בצהל הצעיר שנוסד רק במאי 48, ולכן מטעמים של כאלה ואחרים של גאוות יחידות לא ריכזו כאן את כל האנדרטאות שהיו ראויות לשבת כאן לזכרם של כל הלוחמים שנפלו בגזרה הזאת של מוצבי חוליקת. זה לא מוצב אחד, 138.5 הוא רק מוצב אחד והוא הפיק הגבוה, אבל הוא לא מרכז את כל הסיפור, אם כי הוא נעשה פה בשלב המכריע האחרון, קרב גדול, הירואי יחסית, אפשר לומר, ולכן זכה לתהילה דווקא כאן, וגם מטעמים תיירותיים טבעי שכאן נזכרו. עם זאת, מי שנכנס יותר לעומק רואה שאת האנדרטאות לגדודים של גבעתי שלחמו כאן, והם אלה שנחלו את ההצלחה וגם כבשו בהצלחה את המקום הזה בסופו של דבר. קבעו לאורך הכביש, כל הנוסע לסדרות מצומת גבעתי דרומה או צפון המסדרות אל צומת גבעתי, רואה משני צידי הכביש שתי אנדרטאות לגדודים 54 ו-52 של גבעתי שאכן לחמו פה. כבר הזכרתי את 54 בבית דימה, הכפר, שרידי הכפר שעברנו לפני, בתחנה הקודמת, או שתי תחנות מכאן, מצפון לכאן, ואלה הכוחות העיקריים שסובבו כאן. היה כאן בגדול, ותכף ניכנס לרזולוציה יותר גדולה, השתתפו כוחות של גבעתי לאורך זמן, לא תמיד יחד, כוחות של יפתח וכוחות של חטיבת הנגב, שתי חטיבות של פלמה, שתי חטיבות פלמחאיות וחטיבה אחת של השפלה, כל נגד מצרים ונגד ערבים מקומיים. מילה אחת לטובת האזור ואחר כך ניכנס לתוך מלחמת השחרור, כי זה קשור. אנחנו קוראים כל הזמן למקום הזה חוליקת, חוליקת, אבל חוליקת בעצמה היא כפר ערבי קטן. והכפרים הקטנים שהיו פה, היו פה ארבעה כפרים על פני משהו כמו על הציר מצפון לסדרות צפונה, משהו כמו ארבעה כפרים משמעותיים, לא גדולים כל אחד בפני עצמו. בדרום ברייר, שהיא ממול לברור חייל, מרחק של משהו כמו 5 קילומטר מכאן. כאן מתחתנו, ממש ליד הכביש, העצים, לא ממתה, העצים שעומדים, האקליפטוסים, מסמנים את הציר מסדרות לגבעתי, לצומת גבעתי, שהוא היה הכביש הראשי לנגב במלחמת השחרור, ועליו היה המאבק. וחוליקת ישבה ממש ליד העצי האקליפטוס, פחות או יותר ישר כאן, על הכיוונת שפונה לכיוון שלנו, מהלך של משהו כמו 1.5 קילומטר ממזרח לנו, והיא משמרת ככל הנראה. קודם כל אנחנו יודעים שבימי הצלבנים היה כאן מבצר קטן והיה כאן יישוב, תחנת מסחר צלבנית ששמה הליקת, זאת אומרת היישוב חוליקת הערבי שהוא יחסית מודרני בסוף המאה ה-19 שימר שם קדום יותר, וגם יש שם רובד ביזנטי שעוד קדם לזה. אם אנחנו מסתכלים מה יכול להיות בתקופת המקרא יישוב יהודאי
שישב פה בשפלה ומשמר צליל שדומה לחוליקת, אנחנו נגיע לחלץ. לכן מושב חלץ יושב פה ממש מולנו, מעבר לכביש. חלץ המקראית, ככל הנראה, ישבה כאן במרחב באיזשהו מקום, באיזושהי נקודה. והגלגולי השמות דרך התקופה הביזנטית הצלבנית עם השם הליקת, שכמובן האירופאים התקשו בחטא והם הביאו את זה ל-H, משמרים, והערבים חזרו וקראו לזה חוליקת. זה לגבי העניין המרחבי. נקפוץ למלחמת השחרור. אמרתי שהיה כפר ברר, כפר חוליקת, קאוקב, ממש מול המושב כוכב יאיר, כוכב מיכאל, איפה שאנחנו פנינו לכיוון חוות מהכביש וירדנו לדרך אפר לכיוון חוות מרים, שם ישב כפר בינוני בגודלו. כל הכפרים האלה, מעכשיו אנחנו קופצים לחפטט בנובמבר, ל-29 בנובמבר 47, כיוון שהם ישבו על הכביש הראשי המוליך דרומה, הם ניצלו את היתרון האסטרטגי הזה להתנכל לתחבורה שעברה אל שורת היישובים העבריים הלא רבה במיוחד שישבה בנגב הצפוני מערבי. על זה דיברנו ארוכות בטיולים בארז וכדומה, ולא נרחיב כרגע, אבל רק בדורות שהיינו, כל היישובים האלה היו קיימים כבר ב-48. רוחמה, לפי מפת החלוקה, אתה תופסת, אני לא זוכר בדיוק, אבל בגדול הנגב הוא כולו עברי. כן, זה שייך לנו. המשפך מול הערבים פה כבר לא, אבל המשפך מול הערבים הוא בבר טוביה. שם יש מין התכנסות כזאת למין משפך עם מסדרון צר שנפתח אחר כך שוב. אז שם זה נקודת המעבר. וברחובות, מצד שני ברחובות על גבול רמלה, דיברנו על זה באחד הסיורים שלנו פעם, מה שנקרא בבסה של רחובות, זה היה קו הגבול ליד סטריה בצד המזרחי. טוב, אז אמרנו שהיישובים הערביים כאן מתנכלים לאספקה ולתנועה היהודית מנגבה דרומה לכיוון הנגב, ולמעשה נוצר נתק והנגב נכנס למצור. לאחר שבחודש מאי, מיד אחרי יום העצמאות, שהכרזת העצמאות שלנו, פולש הכוח המצרי, אתם זוכרים, הוא מתקדם מרצועת עזה בגדול ומגיע למג'דל, ולאחר מכן יגיע את גשר הדלום, הוא יוצר לעצמו גם אופציה מזרחית על ידי זה שהוא תופס את הציר החשוב מג'דל חברון, מתיישב ותופס מערבים המקומיים את משטרת עיראק סוידן מהנגבה, ובצורה כזאת, זה ממש כאן מצפון לנו קילומטרים בודדים, יוצרים בעצם חיץ לרוחב הארץ ובאמת מפרידים את הנגב העברי מהצפון, מרכז הארץ יותר נכון. תוצאה מזה נוצר מצור של חודשים ארוכים שהפריצה שלו תעשה כאן במקום הזה. לכן המקום הזה הוא בעל חשיבות אסטרטגית, היסטורית, ממלכתית, גדול בקנה מידה לא פשוט, ולכן יש לייחד לו מקום בטח לפני יום העצמאות הקרב עלינו לטובה. כאן מסביב לחוליקת, לכפר חוליקת, התפרסו שישה מוצבים, כאשר בהתחלה יש לי אותם פה במפה, אתם רואים פה את הכתמים, מסוגלים לראות פחות את הכתמים. זה הכפר חוליקת, זה הכביש, זה הכפר חוליקת הערבי, והנה התפרוסת של ששת המוצבים. זה בית אימא שהיינו, שהוא מוצב קטן בפני עצמו. אוקיי? כשמדברים על חוליקת, זה מוצבים שעוברים יד ליד, כאן המאבקים. ברובם הם מוצבים מצרים, לאורך זמן. עכשיו שאני אומר לאורך זמן, עכשיו כאן היא רק סוידן, זה כביש הרוחב. זה הכביש הראשי לנגב, שבא מניצנים, בא מכיוון אשדוד ניצנים, מאזור תל אביב. ככה היו נוסעים. ואם פה הכביש הזה חוסם, ופה משלטי הצומת בידי המצרים, עם 113, גבעת ארנון, פה נגבה, אז כל האזור הזה חסום, פלוס היישובים הערביים האלה, קאוקבה, חוליקת, ברר, כן? אז הכל פה סגור. אי אפשר לנו על הנגב. עכשיו אנחנו חזינו את הבעיה הזאת, וברגע שהכילו התנכלויות, אז השלב הראשון היה שכוח של צה"ל בא לנקות קצת את השטח כבר בחודש מאי במסגרת מבצע ברק, חודש מאי 48,
וכל האזור פה של חוליקת וברר נכבש על ידי צה"ל, אבל לצה"ל אין כוחות, ולכן הוא מנקה את השטח והוא עוזב. זו הייתה הטקטיקה אז, וכשהוא עוזב לא עובר זמן ארוך והערבים חוזרים לשליטה ולניתוק של הכביש. לכן כעבור כמה ימים, ב-11 ליוני, כן, המבצע של ברק היה ב-13 למאי. אחרי כמה ימים הם עזבו הלוחמים. פחות משלושה שבועות לאחר מכן אנחנו חוזרים לפה עוד פעם. אז ערב ההפוגה הראשונה, ב-11 ליוני 48, לחומי פלמ"ח של חטיבת הנגב עולים לתפוס את משלטי חוליקת, והם מתיישבים פה על 138.5. עובר כחודש ימים, טיפה טיפה פחות, ב-8 ביולי 48, כיבוש היה ב-11 ליוני, ב-8 ביולי המצרים חוזרים, והם מחליטים שהם רוצים לעבוד את הקו שלהם לאורך הכביש ממג'דל לחברון, דרך בית גוברין, ולכן הם רוצים להרחיב את העיבוי, עשו עיבוי של השטח, של השליטה שלהם, והם באים לתפוס פה את חגורת מה שהם יקימו, ששת המשלטים האלה לגבעות כאן שקרובות לכביש, למשלטי הצומת. לכן, כמו שאני אומר, ב-8 ביולי הם יפתיעו כאן וימצאו כאן כוח קטן מאוד של פלמ"ח ששומר על המקום ויסבו להם הרוגים, והנה הם פה על המצבה. הגבעה הזאת לכן כאילו שייכת לפלמ"ח, לחטיבת הנגב, למרות שתכף נראה שגם אחרים לחמו פה. בין הלוחמים, ואני לא רוצה לפגוע בשמות של האחרים, אבל אני אזכיר אחד פשוט בגלל שהיינו בטיול שהוא הוזכר אילו פעמים, ואחד בסיור הראשון למלווה השיירות לירושלים, לשיירות לירושלים, שיצא מרחובות ועבר בכפר בילו, דיברנו על המקום ההיסטורי והזיכרון החשוב שיש לתת למשפחת גובר, לרבקה וצבי? צבי זלחת זה הבן. כן, צבי, האבא שכה, מרדכי נדמה לי, גובר, שהיה ראש המועצה הראשון של לכיש לאחר מכן. ובכן, המשפחה הזאת תרמה, אם אפשר לומר כך, בצער רב, את שני בניה לעם ישראל בפרק זמן קצר. האחד בחטיבת הנגב, צבי גובר, והשני בטירת שלום בפאתי רחובות נס ציונה, במסגרת גבעתי. נפלו בפרק זמן קצר, אחד היה מתחת לגיל 18 וכבר התגייס, והשני קצת יותר. וזו הייתה מכה מאוד גדולה, ולאחר מכן ההורים עזבו והתגייסו למאמץ ההתיישבותי בשנות ה-50 של חבל לכיש. ראש המועצה, הייתה דמות חינוכית גדולה, היא קיבלה פרס ישראל, הייתה דמות לאומית, הכירו בכל מקום, הוזמנה לכנסים. קראו להם הבנים. כן, נכון. היא הייתה אם הבנים, רבקה גובר, אם הבנים. אני חושב שלא. והם התיישבו על שמם כפר אחים, ליד צומת קסטינה, כפר אחים, הם האחים. הם האחים, נכון, הם האחים. צבי ו... סלח לי, השני כרגע לא זוכר את שמו. בכל אופן, אמרנו 8 ביולי, המצרים תופסים, ואז הם מתחפרים, מקימים את אותם שישה מוצבים שאמרתי שקרויים על שם גובעם בעגה הצהלית, במפות של המודיעין. הם מתחפרים, וכמובן הניתוק של הנגב מתאבא, וזה נראה כבר סיכוי קטן שנצליח לפרוץ אותו. כמובן שכל הזמן יש בכל זאת הסתננות דרומה של ג'יפים בודדים, פה, שם, יש בעיה של חופשות, מפתחים שדות תעופה, כל זה דיברנו בסיורים אחרים שעשינו באגן נחל, באגן נחל שקמה, שהיינו באזור רוחמה. עכשיו, זה ברור שהמצב הזה לא יכול להישאר, ואז, בשמוני לשביעי המצרים מתיישבים פה והופכים את זה למתחם פלוגתי פלוס גדול מאוד שמפרוס על שישה אתרים. בלילה שבין 17 ל-18 ביולי חטיבת הנגב חוזרת לפה. המשימה שלה במסגרת מבצע הקטן שנקרא מוות לפולש היא לתפוס את המשלטים של חוליקת הקרובים יותר לכביש, ובעיקר אחד שנקרא 131.2, שוב הכל זה על סמך הגובה, שנמצא ממש ממולנו, לידו קיימת היום האנדרטה של גדוד 52. במבצע הזה, אני אומר שוב, זה חטיבת הנגב, זה פלמ"ח, זה לא גבעתי, קורים דברים איומים, אני לא ארחיב עליהם את הדיבור, אנחנו בחג, צה"ל או הפלמ"ח מפשל נואשות, ויש לנו בקרב הזה 23 נעדרים,
הוא לא מתפתח ממש לקפיסה אפילו של משלט 131-2. יש טעות בניווט, יש טעות, לא מבינים ש-131-2 ברובו יושב ממערב לכביש ולא ממזרח, והולכים על המזרחי. המצרים שיושבים פה, אמרנו שהם עדיין פה, החל משמונה ביולי, רואים את הכוחות נעים שם, ממש שם מעבר לעצים, מרביצים עליהם אש מרגמות רצינית ביותר וגם קצת תותחים. ובקיצור, שמח, מתחילה נסיגה מבועלת, פינוי פצועים במצב לא נכון, עיבוד שליטה, 23 נהדרים. הממפי, היה ויכוח גדול של אנשי חטיבת הנגבים בכלל לצאת לקרב הזה, והפיקוד הגבוה של הגדוד סרב לצאת לקרב, ויצאו הממפים והסמך של המגד יצא בכל זאת, והם הסתבכו פה בתוך הקרב הזה. ממפי אחד אני כן אזכיר, אני לא אומר חלילה שהוא ניהל את הקרב גרוע, אין לי פרטים עד רמת רזולוציה כזו, בכל אופן הוא דמות מאוד רצינית, והוא זכה שיהיה לו חבר טוב שהיה חייל שלו. בגלל שהוא אמר שאין סיכוי לעשות את זה, אין לנו עכשיו כוחות, אנחנו מותשים מהקרבות ליד רוחמה ובדרום, זה לא בנוי, אנחנו לא בנויים, אין לנו מודיעין טוב, אני לא רוצה הלילה לעשות את זה. עכשיו אמרתי שיש ממפה אחד שנהרג, ואחר כך לימים נסתבר שהוא בתוך הנדרים, וכל הנדרים האלה הפכו להיות הרוגים. אנחנו באותו זמן לא יודעים מה קורה עם ה-23 האלה, כשחוזרים הכוחות הנסוגים של חטיבת הנגב, הם נסוגים לכיוון דורות רוחמה, מעבר לנחל שקמה, דרום מזרח, משם הם באו גם, ומשאירים בשטח את ה-23 הנהדרים האלה, שלא יודעים מה קורה. ביניהם מסתבר, ישנו ממפי אגדתי בנחל, בפלמח, ששמו דיקי, זה הכינוי שלו, דיקי, דלת יוד קוף יוד, דיקי, אבל השם האמיתי שלו חיים לקסברגר. חיים לקסברגר הוא דמות מאוד אהודה, בגלל שהפלוגה שלו הייתה צעירה מאוד, חבר'ה יוצאי תנועות נוער, שהוא הפך להיות, הוא היה המבוגר שלהם, הוא היה המחנך שלהם, הוא היה דמות מופתית בשבילהם, הוא היה באמת אדם מתנדב, הוא חבר קיבוץ גבעת ברנר, היה כבר נשוי, כבן 24, נשוי וילדה, ישב בנגב הנצור עם הפלוגה שלו ולא ראה את המשפחה שלו חודשים, והיה מסור מעין כמו ללוחמים שלו והחדיר בהם ערכים. וגם בגבעת ברנר בארכיון מסופר עליו דברים נפלאים, על הימים שהוא היה במשק, הוא יקה במוצאו, אבל בגיל צעיר מאוד עלה במסגרת תנועת הנוער. כשהיינו בגבעת ברנר קצת סיפרנו, אני בכוונה מזכיר, כי מי שמסתרף להרבה סיורים בכל זאת מחבר פה עיגולים באיזשהו רמה, והוא מונצח בתוך בית הקברות של גבעת ברנר באנדרטה ליד אנצו סרני, שעוסקת בדמויות של גבעת ברנר שלא זכו לקבורה בגבעת ברנר, והוא ביניהם. ובכן, דיקי הזה, אמרתי שהיה לו ידיד צעיר ממנו שהיה עוזרו האישי בתוך הפלוגה, הוא שמו... סמך יזר. לא, אבל אתה בכיוון. שמו יהודה עמיחי. יהודה עמיחי, בחור צעיר מאוד, בן 18, כבר עבר, קצת יותר, כבר עבר אפילו התנדבות בצבא הבריטי, כבר בגיל הקטן הזה. הוא ירושלמי, במקורו הוא יקה, אז יכול להיות שזה חלק מההתקרבות ביניהם, משפחת פויפר, שהפכה להיות משפחה ירושלמית כמה שנים לפני זה, והוא למד, אני חושב, בבית ספר מעלה בירושלים. והוא בתוך הפלוגה הזאת בפלמח, והוא מנסה לחלץ את דיקי, ומאיזושהי סיבה הוא לא מצליח, וזה הופך להיות סוג של מועקה ענקית על אותו נפש משוררת שמלווה אותו כל החיים. העניין הזה שהמפקד הנערץ עליו, החבר שלו והאבא הרוחני שלו שנפל בקרב, ואז הוא כתב עליו, הוא לא יכול היה לכתוב בכלל, יהודה עמיחי היה אדם מאוד עצור גם בכתיבה שלו, בניגוד לחיים גורי ולרוח התקופה שהייתה יותר משתפכת ויותר מדברת על הרגשות, יהודה עמיחי הוא יותר צנוע במילים, וזה גם מה שהביא אותו לקבל גם את פרס ישראל לספרות, שהוא הלך עם סגנון דל, איך לקרוא לזה, סגנון מצומצם, מינימליסטי. ואז הוא כתב על דיקי, לאורך השנים, בכמה ספרים שלו הוא כתב עליו שלוש פעמים, אני לא אקרא את הכל, אבל אני... אפשר לומר שאלה לא שירים ממש, אלא מכתמים, זאת אומרת מין משהו, מין אמירות קצרות מאוד. למשל, זה כתב ידו, זה קרוי גשם בשדה קרב, מאת יהודה עמיחי לזכר דיקי, כותב את זה יהודה עמיחי בעצמו, וככה הוא כותב, גשם יורד על פני רעי, על פני רעי החיים,
אשר מכסים ראשיהם בשמיכה, ועל פני רעי המתים אשר אינם מכסים עוד. היינו מצפים שזה יהפוך, הוא כנראה רומז לזה שבעצם המצב הוא... טוב, אני לא אכנס לפרשנות של שירה, זה לא המקום, אבל באופן מפתיע הוא דווקא מדבר על כיסוי השמיכה על ידי החיים שמתגוננים מהגשם. אני חושב שהוא רוצה לרמוז דווקא למתים שהוא מזכיר רגע אחרי זה. שזה מצב גשם מסמל את הצער והבכי כמובן. אחר כך הוא כתב שיר יותר מפורש שנקרא חוליקת, ממש כך, וזהו, והוא קורא לו השיר השלישי על דיקי. עוד שיר אחר שאולי נמצא אותו, אני אגן לכם. אז תרשו לי בקצרה, שיר טיפה יותר ארוך. עכשיו אנחנו מדברים על אזור גבעי, ואזור שלימים הוא אוהב לטייל, הוא כל הזמן טייל פה בעקבות עם הילדים שלו. והוא היה מגיע לפה, וגם שנהיה בעזרת השם בתל ערני ליד קריית גד בהמשך הסדרה הנוכחית שלנו, לא זאת שעכשיו, זאת הקודמת שלנו, אז נגיע לצומת שם, אז נראה שיודע מחי כתב שיר גם על תל ערני ועל קריית גד, על הקרב שהיה שם הגדול של הפלוגה הדתית והחלק שלו בתוך הקרבות שבאזור ההוא גם כן. אז הוא כותב כתיבה היסטורית גיאוגרפית שהיא בעלת ביטוי ספרותי. אז הוא כותב, שם השיר חוליקת. בגבעות האלה אפילו מגדלי קידוח הנפט הם כבר זיכרון. כאן נפל דיקי, שהיה גדול ממני בארבע שנים, אז הוא היה כבר בן 20, שהיה גדול ממני בארבע שנים והיה לי כאב בעת צרה ומצוקה. עכשיו אני כבר גדול ממנו ב-40 שנה, אבל אני זוכר אותו כמו בן צעיר, ואני אב זקן ואבל. אתם שזוכרים רק פנים, אל תשכחו את הידיים המושטות ואת הרגליים הרצות בקלות ואת המילים. זכרו שגם היציאה לקרבות הנוראים עוברת תמיד דרך גנים וחלונות וילדים משחקים וכלב נובח ואישה שמנופפת לשלום. זכרו והזכירו לפרי שנשר את העלים ואת הענף, הזכירו לקוצים הקשים שהיו רכים באביב. אל תשכחו שגם אגרוף היה פעם יד פתוחה ואצבעות. ואתם מבינים שהוא מדבר גם על האווירה של הפלמ"ח ועל זה שרבים שם הם אנשי התיישבות העובדת שעסקו הרבה בנושא של קידום החקלאות והצמחייה והלבלוב של הארץ. ואם אני אמצא עכשיו בתוך כל אסופת הדברים עוד מילה אחת שהוא כתב, אמרנו שזה שלישי, אז יש עוד אחת. ראובן רמפול. כן. בתוך הספר שלו קינות על מתים במלחמה, שמאחורי כל זה מסתתר עושר גדול שיצא ב-74, הוא כותב כמה מילים, ממש בודדות. דיקי נפגע כמגדל המים ביד מרדכי. נפגע, חור בבטן, הכל זרם מתוכו. אבל הוא נשאר ככה עומד, כמו המגדל בנוף זיכרוני. טוב, זהו, אני לא רוצה יותר מדי להיכנס לדיכאון הזה, אבל אתם מבינים ש... וכל זה קרה למטה, ב-131-2, בקרב שנכשל במסגרת מבצע מוות לאויב, לפולש. והסיפור לא הוכרע, עדיין הקרב ההוא נכשל, חוליקת עומדת במקומה עם שישה מוצבים, ואז... ו-23 נעדרים. לא יודעים מה להגיד למשפחות, לא יודעים מה לעשות איתם. אנשים אהובים מתוך הפלמ"ח, מתוך החברותא, נעלמו, וזהו. עוברים שלושה חודשים, שבהם בעצם זה סוג של הפוגה שמופרצת, ועיקר הדגש עובר לגזרה לכיוון ירושלים, לדרך גורמה, שתעקוף את בעיית לטרון. וגבעתי תוסט גם לשם בזמן הזה, ולכן אין לחץ פה, הנגב ממשיך להיות נצור, והספקה הכל דרך מטוסים. הכל קורה דרך שדה אבק, אחד ואבק שתיים. דיברנו על זה בעבר. ואז עברו שלושה חודשים, הגענו לאוקטובר. למעשה האום חושב על זה שזה, יש הפוגה קבועה, לא הפוגה אלא הפסקת אש כבר. והאום יושב פה עם פקחים שלא כל הזמן וחושב שצריך להשתית את המצב as is כפי שנקבע בקרבות וזהו, בלי קשר לתוכנית החלוקה. בן גוריון לא מרוצה, דיברנו על זה בארז, הוא יוצר פה איזה פרובוקציה על ידי זה שהוא מכנס לאליו את יגאל אלון שהפך להיות מפקד חזית הדרום אחרי שהוא היה מפקד חזית ירושלים, כי עכשיו הדגש חוזר לפה, ויוצרים פה סיור אלים קשה פה באזור של קאוקבה, ומגרים את המצרים לפתוח באש, מרגמות וכדומה,
וזהו, ואז מודיעים לאום, יש פה תקרית וזה, ואנחנו לא יכולים לסבול את הדבר הזה יותר, ומתפתחת סדרת קרבות שתיקרא מבצע יואב, ובמסגרת המבצע הזה תיפרץ הדרך לנגב. אנחנו מדברים עכשיו על שני מאמצים. האחד ב-17-18 לאוקטובר, המבצע התחיל ב-16 לאוקטובר, חטיבת יפתח שיושבת גם היא באזור דורות, דיברנו עליה הרבה, זאת שלחה לארז, זה נכנסה לטריס בית חנון, כן? היא שולחים לה זרוע אחת צפונה, לפה. היא תוקפת 138-5, את המקום הזה, את הגבעה הזאת, ונוחלת כישלון. ונעדפת מהמקום. למחרת, בלילה 19-20 באוקטובר, בלילה, דוחפים לפה גדודים של גבעתי. סביבים אותם חזרה לאזור נגבה. ודרום עלה, מגיע גדוד 52 של גבעתי עם עתודה של גדוד 54, כמה פלוגות ב-54. בשלב הזה שכבר חטיבה 8 עוד לא, עיראק סודן על הכביש תהיה בנובמבר, בתחילת נובמבר. ב-5-6 בנובמבר רק היא תיפול. היא עוד יושבת, אבל משלטי הצומת במבצע הזה כבר נופלים בידינו, גבעת ארנון וכל המשלטי הצומת, הדרך מתחילה להיפתח עד כאן. עכשיו צריך לפתוח את הצוואר בקבוק הזה, ומדרום כבר יש קיבוץ ברור חיל, כמה קילומטרים, זאת אומרת אנחנו כבר מגיעים לנגב, צריך לפרוץ את המקום הזה. אז אמרנו שמגיעים גדוד וחצי בערך, 52 הוא העיקרי, והם בינתיים המצרים שמתקפלים מאזור הצומת שאמרתי שנפל לידינו, הופכים את כל גוש חוליקת למתחם גדודי פלוס. למתחם גדודי פלוס, זאת אומרת כוח אדיר יושב פה של המצרים פלוס ארטילריה, הכל מתקפל לכאן. ואנחנו לא בדיוק יודעים את זה, שולחים פלוגה בראשותו של מי שיהיה ראש עיריית תל אביב, יליד רחובות, גדל אצלנו ברחובות, צ'יץ' לאט, עם פלוגה אורגנית של אנשי רחובות, 52 מתוך גדוד 52 זה אנשי רחובות. מה הבעיה? אם יש רחובות אני אגיד, אם אין אני לא ממציא. וצ'יש נתקל בדבר הזה שהוא לא ידע שהמתחם הוא גדודי, הוא עולה עם פלוגה מינוס, אבל הפקודה של המגד היא בשיניים אנחנו לוקחים את הגבעה הזאת, בשיניים, אני לא רוצה לשמוע שנכשלתם. וצ'יץ' מביא לו את הגבעה. יש לנו 30 הרוגים פה. שמות אין כאן, כי פלמח וגבעתי לא הסתדרו, וההנצחה של גבעתי היא הרבה יותר מאוחרת להנצחה שהייתה פה של הפלמח. בכל אופן הם לא הסתדרו, יכול להיות שהתאריכים הם לא נכונים מה שאמרתי הרגע, וגבעתי הנציחו למטה, לאורך הכביש, את פריצת הדרך לנגב, גם מתוך איזשהו סמן ואתה הלך היורד דרומה, זכור את הנופלים, כן, של אל, עם האפקט הזיכרון החי יותר, קרוב לציר התנועה. אז אנחנו לקראת סוף אוקטובר 48, כחצי שנה אחרי הכרזת העצמאות, ועכשיו סוף סוף נפתחת הדרך לנגב. באותו לילה נפתחה הדרך, ומאז היא נשארה פתוחה. ואת מקש הכסף הגדול הזה ביצעו אנשי גבעתי בעצם, אני לא יורד על אנשי הפלמ"ח, אבל זאת העובדה. הם הביאו הם היו כבר עטורי קרבות רציניים מאוד, והם הצליחו לעשות פה את הפריצה הגדולה הזאת. מאז גדוד 52, על פי דברי הפוליטרוק של גבעתי, המשורר והסופר אבא קופנר, קיבל את השם גדוד הבוקעים. איפה הגדוד הזה נמצא היום, אתם יודעים? לא, יש להם דומה, אז זהו, זה אולי נגנב את השם באיזושהי צורה. גדוד הבוקעים קיים, הוא דמם לתקופה מסוימת, כי גבעתי פורקה בתוך צה"ל. והוא גלגל תוך זמן קצר לשריון, והוא ישנו היום בחטיבת 401 של השריון, מרכבה סימן 4. הבן שלי שירת שם, גדוד הבוקעים, גדוד 52, בתוך השריון קיים עד היום. ויש להם, עמותת גבעתי הוותיקה של תש"ח, שיוצא גדוד 52, מאמצים את הגדוד שלו, והם הקשרים ממשיכים לחיות עד היום. כך גם מונצח פה באנדרטה, אנשי שריון שנפלו במלחמות ישראל לאחר תש"ח, מופיעים על האנדרטה של גדוד 52 של החי"ר, למרות שהם אנשי שריון. כן. כל המקומות האלה,
כן. פלוס קצת סיוע מגדוד 54 שניקה פה, אמרנו, היה בבית תימה, כבש אותה, והיה קצת מסביב על המתחם, על המוצבים הקרובים פה, שהם כולם נקראים חוליקת. לא, זה בדיוק מה שהם אמרו, זה היה נפילה רצינית, והיה פה קרב פנים אל פנים, לפי מה שמופיע באתר של גבעתי, ממש התפתח קרב של כידונים בכידונים. זאת אומרת, כידונים, מקרוב גמרו את המצרים. המצרים שישבו פה, היה לנו היסטוריה גרועה איתם, זה לא היו ממש מצרים, היה פה גדוד מעורב של סעודים, סודנים ומצרים. והם היו גברתניים, ענקיים כאלה, בעיקר הסודנים, והם לא היו פחדנים, הם לא, בניגוד למה שאנחנו חושבים, הם לא ברחו. גם במשלטי הצומת, בשיניים הצלחנו לתפוס שם את גבעת ארנון. ואלה נסוגו לפה. היה פה קרב לא נעים. טוב, ובזה נסיים. אני רוצה רק לספר שבתוך המאמץ הפלמ"ח של יפתח, שסיפרתי שהוא נכשל, שהיה בין לבין, בין המאמץ של דיקי לבין המאמץ הסופי של גבעתי, השתתף כוח של יפתח, שזכה לזה שסופר יהיה אחד מהחיילים שם. הסופר הוא סופר שאנחנו מכירים אותו כאיש היטולי, איש גימנסיה הרצליה מתל אביב, היום הוא כבן 85, שכתב את חבורה שכזאת, כולו, בפלמ"ח קראו לו פוצ'ו, בעצם כבר בתיכון, נכון, ישראל וייסלר, איש נתיב הלמד A, ואחר כך חוזר לתל אביב, והוא בכוח הלוחם שעולה פה לאזור הזה שנכשל. וגם הוא מספר באחד הספרים שלו, בזיכרונות שלו, על העניין הזה. ועכשיו, למה אני תוך הפלוגה שלו בפלמ"ח? הוא אדם שנקרא אלי מני. משפחת מני, למי שמכיר את תולדות ארץ ישראל ואת הסדרות, גם בטלוויזיה, היא מאושיות הארץ, במקור הם באים מעיראק ומסוריה, אבל הם יושבי חברון. והרב הראשי הספרדי של חברון, הוא עד תרפת, כן, זה משפחת מני, אז הוא הנכד. והוא משתתף פה בקרב, ואז שהוא עולה לפה הוא מספר, וזה מספר פוצ'ו, זה מעניין. אתם רואים פה את כל חרגולי נפט, כי ראינו כבר בינתיים שני אתרים, ונראה עוד כמה דקות. ואז שפורץ נפט בחלץ, כן, אז נזכרים כל הפלמחניקים במה שמני סיפר להם. מני סיפר שאבא שלו עסק ברכישת קרקעות. וכמו שראיתם שקנו פה את חוות מרים בשנת 54, אז זה התחיל עוד קודם, בימי המנדט, למעשה אבא של מני רכש פה משבצת קרקע של 5,000 דונם גם כן, ממש מסביב לחוליקת, ופרצו המאורעות של 37-39, זה אומר מה שהיה בקצה של המאורעות, והוא לא יכול היה לפגוש את הערבים פה שמכרו לו מחוליקת, לגבר עניין כדי לבוא איתם לטאבו ולרשום את זה, הוא נתן להם כבר מקדמות רציניות ביותר, הוא שילם הרבה, והקרקע לא נרשמה לשמו. עכשיו שהיה פה הנפט, אז אמרו, צלצלו כל הפלמחניקים לאלי, אלי, אתה מיליונר, פרץ נפט בשטח שלך, לך תסדר את זה מהממשלה. אז הוא הלך לממשלה ואמרו לו, תירגע, שני דברים, א', גם היום אי אפשר לרשום בטאבו כי אנחנו זקוקים לתצעיר מהמוכרים. אבל איפה המוכרים? יושבים ברצועת עזה, כולם נמלטו, פליטים. אתה לא יכול להשלים את העסקה שלך, אפילו שראית לנו כל מיני דברים ורישומים, זה לא מספיק טוב. שתיים, על פי החוק שלנו, שהכנסת העבירה, משאבי הטבע והאדמה שייכים לעם ישראל כולו. אז גם אם זה פרץ אצלך, זה לא שלך, אז אתה לא תקבל, ולכן עד היום משפחת מני בעצם לא נהנית מהקרקע הזאת, הם היו כולה נהנית על ידי שובים. זהו חבר'ה, אנחנו נזוז. תודה רבה. המוקדים של הפקת נפט או הפקה חלקית של נפט, ואנחנו נמצאים בתוך ארץ שדות הנפט במושגים הישראלים, לא הטקסנים, ולכן צריך מילה קצרה לומר על זה, כשלא נצא בלי לכבד, בלי הכרת הטובה גם לעניין הזה. אז קודם כל אנחנו, חבל ארץ הזה שמשתרע מכאן ועד כוכב מיכאל, הוא בעצם האזור הראשון שבו נמצא נפט ברמה, באמיתי, נפט אמיתי ולא רק סימני נפט בארץ. יש עוד אזורים שנמצאו בהם סימנים, קרוב למכתש, למכתשים וכדומה. הבריטים החלו בסקר גיאולוגי משמעותי בשנות ה-30, ירדו גם לנגב ופרצו דרכים לתוך מכתש רמון ומסביבו, והיה מאמץ גיאולוגי גדול לאתר משאבי
הטבע למיניהם, נפט, מרבצים למיניהם של עפרות, ברזל או כל מה שאפשר למצוא. והתוצאה, אחת התוצאות של הסקר הגיאולוגי זה היה שאכן באזור הזה יש מלכודות נפט בעומקים לא גדולים, שאפשר לנחש שיש סיכויי הצלחה לא קטנים לתפוס פה נפט אמיתי, נפט חי. ולכן התחילו בקידוחי ניסיון, ובמהלך שנות ה-40 העבירו זיכיון לחברה משותפת, שהיא בעצם חברה עיראקית, חברה משותפת לבריטים ולעיראקים, שנקראת חברת הנפט העיראקית, שאחראית על קו הצינור שהלך לבתי הזיקוק בחיפה, דרך אחוזת שושנה שם, כן? כוכב הירדן, כוכב הרוחות, כוכב הירדן, באזור הזה. ובכן, אותה חברה ב-47 הגיעה לאזור הזה עם הזיכיון שלה, ואז היא עברה להילוך גבוה של קידוחים ומצא באמת נפט, עדיין בקנה מידה ניסיוני, אבל בגלל שבסוף 47 עם הכרזת תוכנית החלוקה באום, המצב הביטחוני גלש מהר בישראל וגם באזור הזה, כמו שהסברתי קודם, למאבק בין עמים, מאבק מזוין, אז הנסיבות לא היו מתאימות להסתכן בהשקעות, בטח בדבר דלי כמו נפט, ושיש לו חשיבות אסטרטגית, ולכן החברה העיראקית עצרה את הפעילות ב-47. ממשלת ישראל ירשה את הזיכיונות האלה, כך או אחרת, אני לא יודע בדיוק אם זה נכון משפטית, אבל ככה זה היה באופן עובדתי, והוקם משרד מיוחד לעניינים האלה, משרד פיתוח, שעסק בפיתוח תשתיות ופיתוח אנרגיה בארץ בתחילת שנות ה-50, וב-55 יצאו לדרך להפקת נפט בעקבות העיראקים באזור הזה, ופלא ופלא, ימים ספורים מיד אחרי ראש השנה ועוד טרם יום כיפור בשנת 55 פורץ נפט, והחגיגה בארץ היא גדולה מאוד, מצאנו נפט, וחוברו אפילו שירים על הנפט בחלץ, ואנשים רקדו, ויומני קרמל וגבע היו מלאים בדמויות פועלים שהנפט נותק להם מהפרצוף, מהשפריצים של הנפט עליהם, וכל אחד פה היה בטוח שערב הסעודית זה כלום לעומת מדינת ישראל. זהו, הגענו לגאולה הכלכלית וימי משיח כבר ממש קרובים. גם היום יש כיפות עולם. יש, בבורסה זה עולה ויורד טוב מאוד. קידוחים יבשים בבורסה. אופן, הקילוח הזה של הנפט היה מעומק של 1.5 קילומטר, זה לא כך מעט, אבל מושגים של נפט זה לא רע, זה לא יותר מדי הרבה כסף, והשדה הראשון היה שדה חלץ, לאחר מכן גם ישבו ונכנסו לשדה כוכב, שהוא צפוני יותר, מחלים נראים מהכביש. אנחנו פה עדיין בתוך שדה חלץ, ומדרום לנו לכיוון ההוא יש גם שדה ברור, מלשון ברור חי. סך הכל בוצעו לאורך השנים באזור הזה 80 קידוחים, מתוכם רק 55 נמצאו כדאיים כלכלית. עכשיו, כדאיות הכלכלית פה היא מאוד גבולית, והיא תלויה במחירי הנפט בעולם ובתשומות אחרות, כמו המיכלים, כמה עולה להוביל את הנפט מפה, אין פה מערכות של צינורות וכדומה, והכל מתנהל במיכליות על גלגלים. ההפקה הייתה בקנה מידה ממוצע של כ-100 חביות ליום, בטח ב-20 שנה האחרונות. היום זה קצת התגבר ל-120 חביות ליום. רוב הזמן החרגולים האלה, שהם בעצם משאבות, מפעילי משאבות, כמו שראיתם, לא פעילים ומחכים, זו שיטה ישראלית, מחכים שהבאר תתמלא, ואז הם עובדים, ממלאים את המיכל, תבוא מיכלית, תיקח את זה, ומחכים עוד פעם עד שלאט לאט יצטבר איזשהו כמות שכדאי להתעסק איתה. ולכן אפילו הבאר הפעילה שעברנו לידי באתר הבנייה, ראיתם שהיא אפילו מריחה מנפט, היא מימים רבים יושבת ככה מושתקת עד שהיא נכנסת לפעולה, כשהגיאולוגים אומרים שיש סיבה לזה. בסך הכל... חתן של אבישה הוא גיאולוג כזה. מה? חתן של אבישה הוא מומחה בינלאומי. באתרי נפט. באתרי נפט. הוא לא גיאולוג, אבל הוא גיאופיזיקאי. אומרים שהחרגול צריך 25 שעות ביממה כדי לכסות את שעות הפעילות שלו. טוב, נלווה לו. מה, זה שעון קיץ או חורף? לא, לפי שני השעונים. כי השיטה, אם אתה עושה שעון קיץ, אתה מרוויח שם. כן, אז אולי אז הוא ירוויח.
רק צריך לשנות כל הזמן. יחסה את עצמו. טוב, בסך הכל אורך השנים, משנת 55, הפקנו כאן 20 מיליון חוויות. 20 מיליון חוויות, זה כמות זעירה ביותר ביחס לצרכים של מדינת ישראל. כך שבשורה גדולה לא יצאה מהמקום, אבל עדיין אתם רואים, יש חברת נפט לאומית, שהיום אני חושב היא פרטית כבר, והיא לפידות. והיו גם חברת חנה, חברה לחיפושי נפט, כולם היו פעם ממשלתיות, כי ניסו לפתות בעלי און להיכנס לתחום, ורק בשנים האחרונות הם נכנסו בעיקר לנושא של הפקת נפט ובעצם גז מהים, ממדף היבשת. טוב, אז אמרנו שהיה שיר, כן, קוריוס קטן, בגלל השמחה הגדולה מסביב לנפט, זה הפך להיות בעצם סמל יהודאי לאומי, ואז מיד הראש היהודים מציב פטנטים, אולי נפט גדול לתעשייה אין, אבל בואו נמלא בקבוקים קטנים, הרי פעם היו עושים ממלאים אוויר של ארץ ישראל ושוקים לחוץ לארץ. אז עכשיו בואו נמלא את מה שיביא את העצמאות הכלכלית, זה חלק מהניסים הגלויים שקוראים לנו, מילאו בקבוקים קטנים של מזכרות בנפט ומכרו את זה בחוץ לארץ ליהודים. אז זה אולי הענף הכלכלי הגדול שיצא מפה. את הסיפור על אליהו מני, אלי מני כבר סיפרתי לכם שם, אז אני אוותר עליו, על החזרה עליו. מבחינתי, אם אתם נחתם מספיק, אנחנו נצא. אנחנו עכשיו עוברים לחטיבת המסלול והנוף האחרונה, לתוך פעתי ואחר כך ללב יער גברעם. נחצה אותו, בואו תלכו כמה שאפשר צמודים, כי באמת קל ללכת לאיבוד ביער, ואני מנווט ניווט יער, אני מקווה שאני לא אתבלבל, בין העצים פה ושם. אז זה באמת, אין מסלול יותר מדי מוגדר. תחזור להסביר. אני אומר שוב, צריך להיצמד בדבוקה ככל שאפשר, ככל שניכנס ליער ונתרחק בחלק מהזמנים, נתרחק מדרכי אפר ברורות. לכן, כדי שלא נאבד אחרונים את הראשונים, תנסו ככל שאפשר להידבק, ואם יש קושי להודיע לנו שנעצור, בסדר? באיזושהי צורה לקשר לררת, לקשר אליי ולעצור. זהו, בהצלחה. סיום. קודם כל, לפני שאני אשכח, אני חייב לכם התנצלות קטנה. אני לא השלמתי את הסיפור של אותם 23 נעדרים מהקרב על 131.2. החבר'ה של הפלמ"ח עם דיקי. אמרת 29. 23 נעדרים, והם מזמן כבר לא נעדרים, כי מה שקרה, אמרתי שחזרנו ללחם בגזרה הזאת אחרי 3 חודשים, במהלך מבצע יואב, סוף אוקטובר. ואז שלחו כוחות לחפש אותם בגזרה של 131.2, אחרי שהגזרה פה שקטה קצת, עם המון מודיעין, שיחות עם חברים, שיחות וזה, מצאו אותם בסופו של דבר פזורים בכל מיני קברי שוחה וזה, והם גם עברו את הלוליות כמובן, כמו שחברים שנהגו אז ידידינו, והביאו אותם לקבר ישראל, והם קבורים בקבר אחים בבית הקברות הצבאי של כפר ורבורג, שבעיקרו זה בית קברות של גבעתי, אבל גם אנשי פלמ"ח קיבלו אותם שם. בדרכם האחרונה היא קיבלו, בצד המעצבות והאנדרטות ראיתם שהם הפרידו ביניהם. אז זה, אז לפחות הם כבר לא נדרים, אמנם הם לא בחיים, אבל הם חזרו לקבר ישראל. כולה 23 גופות? 23 גופות. 23 גופות. וכולם בקבר אחים בכפר ורבורג. כן, כולם שם. גם גובר שם. גם משפחה אחים גובר, שניהם, זה שמהפלמ"ח, של גבעה 138.5, צבי גובר, וגם אחיו, אפרים נדמה לי, שאיש גבעתי, צורפו יחד והם קבורים יחד בכפר ורבורג, בקבר מיוחד, קצת נבדל, ברור לעין כזה. טוב, זה העניין אחד. העניין השני הוא עניין המערה, כמו אין לי הרבה מה להוסיף, אין לי מה להוסיף, לא רק הרבה, על מה שכתוב פה על השלט, אתם רשאים לקרוא אותו, הוא מסביר את התופעה הגיאולוגית של הכורכר, כפי שקצת הסברתי קודם בבית תימה, ומפנה תשומת לבכם לשיחוב של הכורכר, שבעצם אומר שזה גלגול של דיונה, של פשוט גבעת חול, שירד עליה סדימנט, שקע עליה משקע של סידן לאורך הזמן, והוא עידן אותה, הפך אותה לאבן. ולכן כשהרוח הרימה את החולית, אז השיחובים הם גם כן הולכים בעקבות החולית, בעקבות כיווני השיפועים של החולית, של הדיונה, וככה לא מתחילים גבעות כורכר ברורות כאלה. עכשיו הכורכר יש לו יכולת, בגלל שיש בו הרבה סידן, אז הוא טיפה דמוי לסלע גיר, אולי לא היה אותו חוזק, אבל די חזק. ולכן באזור מישור החוף הוא אבן בנייה. כל היישובים הערביים, וגם חלק מהמושבות היהודיות של מה שאנחנו קראנו השפלה, אבל זה בעצם מישור החוף, גם רחובות מישור החוף,
והם כולם בנויים בזמנו מאבני האזור, והם תמיד מאבני קורקע. זה מחצבה גם פה? אז זו רק מחצבה. בעצם מה שאתם רואים פה זו לא מערה טבעית, אולי היה פה איזה סדק טבעי, אבל זו מערה שבני אדם לאורך מאות בשנים הפיקו אבן, וכל יישובי הסביבה, כאשר הקרוב ביותר נמצא כאן, זו גבעת, אמרתי לכם שאנחנו נחצה את היער, היער הוא של קק"ל. אבל מיד ביבוא קיימת שמורה שנועדה לשמר את חברת הצומח של הקורקרים. אין לנו הרבה נקודות כאלה שיש צומח בלתי מופרע של קורקר, כי מישור החוף הוא מוכלס ברמה מאוד מאוד רצינית. אם לא אנשים אז כבישים, ואם לא כבישים אז מסילות ועמודי חשמל וטלפון ומה שאתם רוצים, והקורקרים נהרסו ונעלמו כמעט לגמרי. אז יש לנו שתי שמורות באזור הזה, אחת כאן ממש מעבר, פה למטה יש גדר, כל הגבעה הזאת, אני לא זוכר כמה, משהו כמו 4,000 דונם או משהו כזה, יש פה שמורת קורקר אחת שיושבת על חורבות הכפר סומסום, שהוא משך כנראה בעיקר את אבני הקורקר מפה. הוא נמצא במורד הדרומי של הגבעה הזאת, צופה לקיבוץ אור הנר. הוא לא קיים, כן, הוא נשארו כמה בתים בודדים, אבל הוא כנראה היה צרכן כבד. וגם פה במרחק כמה קילומטרים יש, היה כבר די גדול, ברברה מצפון ליד מרדכי, ליד מושב מפקיעים של היום, והוא גם עשה צרות צורות לכוחות שלנו בתקופה היא, וגם הוא כנראה היה צרכן אבן לא קטן, הוא היה כבר די גדול. אז באופן טבעי לאורך מאות בשנים קיבלתם פה את התופעה היפה הזאת של מערה גדולה, מרשימה, ששימשה לשימושי אדם לבנייה פה באזור. מבחינת חבורת הצומח, ובזה אני אסיים, חברת הצומח של הקורקרים היא חברה שאת נציגיה הבולטים ראיתם בדרך, גם בין עצי היער של קק"ל, חברה של קידה צעירה, שאת הקוצים שלה חצינו והרגשנו עם הפריחה הצהובה. למה שמה קידה? היא יוקדת כמוקד, כמו אש, היא עולה באש כאילו מצד הצבע, לכן היא קידה. יום שהכל קדים לארח אותה. לא, זה פרשנות אחרת. ויש לוטמים, כן, שני מיני הלוטם הופיעו לאורך הדרך, ויש קצת עזבוניים אופייניים, ושאר הצמחייה האופיינית לקורקר, כולם יוצגת בשמורה אחת פה. שמורה שנייה נמצאת מעבר לקיבוץ גברעם בצד השני המערבי שלו, שמאופיינת בכניסה אליה במרבדי כלניות בעונה, כבר עכשיו אנחנו מעבר לעונה, מאוד גדולים שמושכים הרבה מטיילים לפה, וצמחיית קורקר כפי שהיא גם פה. ואלה בעצם שתי שמורות הקורקר המובהקות ביותר של ארץ ישראל. זה מה שנותר. יש עוד אחת בין נס ציונה לפלמחים, קטנה מאוד, ואני לא חושב שהיא מוכרזת. היא מאוד, כן. היא מוכרזת? יש האירוס? יש האירוס מבית חנן, מערב לבית חנן. קטנטנה, קטנטנה, פה יש לך אלפי דונמים. יש קטנים קטנים, אבל זה לא עוצמה. יש? נכון, נכון, נכון. איך שפרצו את הפרצה, הפרצה של הפולג. אבל אלה איים קטנטנים. פה זו שמורה עצומה יחסית לגדלים שיש לאחרים. אז זה נכון, יש איים קטנים פה ושם. טוב, אני בעצם סיימתי, אני מודה לכם ומתראה. תודה לרובן, תודה לעמיד. רובן, רגע, אתה תיסע, עידו תישאר פה, עידו בשן תישאר, כי רובן יוביל את השיירת המכוניות. עכשיו, הנהגים האלה שמגיעים לפה, הם לוקחים את הנהגים, כן? הבנתם? שוורץ, פרידמן... לא בורחים, אלא עושים עוד סבב אחד. לא, היה שוורץ, פרידמן, ועוד שלישי שם משכנות. סדן. וסדן, ושדה שם נוסעים.